אוקיי, התחלתי. כן, אז היום הפגישה שלנו היא פגישה מספר 63, נדמה לי, והיום 23 בדצמבר 2020, ואנחנו מתחילים נושא חדש, אשר המסגרת הרחבה שלו, אני אתן לה שם, הייתי קורא לה התרמת השואה, מלשון טרם. התרמת השואה במובן של נבואת הלב בספרות יידיש, שפורסמה לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה, ואפילו הרבה לפני 1939, ספרות יידיש המבשרת נבואה של הלב, או ראייה טרם האירועים ההיסטוריים של השואה, איפה שיצירות ספרות ביידיש של סופרים בין שתי מלחמות העולם מדברות את מה שקרה בשואה. אפשר להגיד שמה שאני אומר כאן זה קצת הזוי, שהרי איך אפשר ב-1923 ואפילו קודם לכתוב יצירה ספרותית, פואמה, או אפילו בראשית שנות ה-30 רומן, איפה שיש מין הסתכלות על תמונת עתיד, בעתיד לא ברגע פרסום היצירה, כאשר קטסטרופה של כיליון טוטלי של יהודי אירופה יתרחש. אני לא יודע אם אתם באיזשהו מקום נתקלתם בתופעה הזאת שיצירת ספרות, במקרה הזה ספרות יידיש, מנבאת מה שקורה הרבה שנים אחר כך. מישהו נתקל בתופעה כזאת? כל הזמן. כל הזמן. תן דוגמה אחת. פוטוריזם. לגבי השואה אני מתכוון, כן? רק על השואה אנחנו מדברים. כן, רק על השואה. אני מנסה לחשוב, אבל אני חושב על דינחט של מוישה לייב הלפרן כל מיני. כן. אני מתנצל, אני מוכרח לזוז. בלה, אני הפכתי אותך להיות ההוסט של המפגש. אוקיי. אם ברשותך, רק לפני שאתה יוצא, אני רק רוצה לראות שאני יכולה להעלות את הטקסט, בסדר? בסדר גמור. אני מבין שאדם שלח לכולכם עכשיו את הטקסט עוד פעם. לא, אני מנסה, אבל... כן, אתם רואים את הטקסט? כן. טוב, בסדר. אז אתה יכול ללכת לענייניך, אדם. אוקיי, תודה רבה, ואני שוב פעם מתנצל. אוקיי, יש לאדם פגישות שאי אפשר לדחות אותה. אנחנו אמנם כבר מקליטים, והתחלתי לדבר על הכיוון של הנושא הכאילו חדש, ודיברת, מתי בלה בת? לפני? עכשיו, לפני 2 דקות נכנס. אוקיי. אז יאיר ובלה, יש עוד מישהו?
תכף נראה. לא רואה. יאיר, אתה רואה עוד מישהו? אני לא רואה. אוקיי, אז אנחנו מדברים בינתיים לשניכם. טוב. ואני במשפט אחד חוזר על מה שאמרתי במשך 5 דקות. המסגרת הכללית שבתוכה אנחנו נקרא את המבוא של פיינר לספר שיריו צבי צוונציק, המסגרת הכללית היא הנושא שהוא נושא נחשב, חשוב וכמעט ולא נחקר, שאני קורא לו התרמת השואה בספרות יידיש. התרמה מלשון תרם. זאת אומרת, יצירות ספרות ביידיש שנכתבו לפני, ולפעמים 10 שנים ויותר, לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, שביצירות האלה יש נבואת הלב ותמונת עתיד של קטסטרופה שבה קורה כיליון בעתיד של כל העם היהודי באירופה. שאלתי קודם, לפני שבלה נכנסה, האם אדם ויאיר נתקלו בתופעה כזאת לגבי השואה, או בספרות יידיש או בספרות עברית. אדם מתקשה למצוא דבר כזה. יאיר ובלה, מה אתם אומרים? אני לא נתקלתי. בלה? שוב פעם, אני צריכה להתנצל על הזיכרון שלי, אני לבטח נתקלתי, אני זוכרת שנתקלתי, רק אני לא יודעת להגיד לך במה, כן. בסדר, זה רק אומר... אבל בהחלט נתקלתי, בהחלט. אוקיי. זה רק אומר שמה שאני עומד להגיד, ירענן למי שפעם שמע ולא זוכר, ויחדש למי שאף פעם לא חשב. אבל אני אלך עוד יותר אחורה בעניין התרמת שואה. הפעם אני לא אומר התרמת השואה, אני משמיט את ההי, התרמת שואה. תארו לעצמכם, ואנחנו מדברים באופן כללי, אני לא אביא את הטקסטים שמבססים מה שאני אומר, אבל אני מדבר על סמך טקסטים, כן? לא באוויר. תארו לעצמכם שבמאה ה-19, ברבעון האחרון של המאה ה-19, היינריך היינה אומר באחת היצירות שלו, איפה ששורפים ספרים, שם ישרפו אנשים. כלומר, איפה ששורפים ספרים, שם ישרפו גם בני אדם. זה אמירה אחת, אבל הוא אומר שבעתיד, נדמה לי שזה היה בשנות ה-90, בעתיד יקום העם הגרמני ויוריד, אני חושב, עם גרזן, קטסטרופה על האנושות באירופה. וואו. גם זה אני רואה כהתרמת שואה. אני קראתי את זה, אם אני זוכר, אצל לייב רוחמן. אני לא יודע אם שמעתם את השם הזה, זיכרונו לברכה. לייב רוחמן היה המעסיק שלי כשהייתי סטודנט, בראשית שנות ה-60, הוא היה מנהל של הרדיו ביידיש בכל ישראל. הוא כשלעצמו סופר ביידיש, ניצול שואה, שהסתתר בזמן השואה בבקתה של פולניה, כשהוא ברח מאיזה מרש בפיקוח הנאצים, ברח והסתתר במשך יותר מ2.5 בבקתה של
זונה פולניה בכפר. הוא, אשתו וגיסו שהתחתן עם אחותו, או שהוא התחתן עם האחות של גיסו, ושניהם ונשותיהם ניצולי שואה, גם רוחמן וגם אפרים שדלצקי גיסו, עבדו בכל ישראל ברדיו ביידיש. וכשאני הגעתי ארצה, וכסטודנט חיפשתי עבודה, המזכירה של המחלקה ליידיש יצאה לחופשה ללא תשלום לשנה, ואני קיבלתי את התפקיד. וכך הכרתי אותו ואת שדלצקי, ואם אני לא טועה, זהו רוחמן, אלא אם כן אני מבלבל את מי שדיבר על היינה עם, איך קראנו לסופר השואה שנפטר לפני 2-3? אחד משני ניצולי שואה, סופרי יידיש, והשני היה סופר עברית, כתב חוברת, ושם הוא מצטט את היינה, מה שאמרתי זה עתה. אני מזכיר מה שהיינה אמר, מכיוון שאני רוצה להגיד אנה נכנסה. שלום לכולם. שלום. שתמונת העתיד לגבי מה העם הגרמני מסוגל לעשות לכל אלה שאינם שותפים בתרבות של המיתולוגיה הגרמנית. זהו דבר ישן שקיים עוד לפני המאה ה-20. אני אפילו רוצה לצטט ספרון של דוב סדן. פרופסור דוב סדן פרסם בראשית מלחמת העולם השנייה, 41 אם אני לא טועה, ספרון שנקרא אני מנסה להיזכר בשם המלא, הנמר וידידו המנמנם. ניתוח של אגדות עם גרמניות, והסדן עשה את זה כשפרצה מלחמת העולם השנייה. ותוך כדי ניתוח אגדות של האחים גרים, הוא הוכיח באגדות האלה יש לנו ראי לרצחנות של הגרמנים לגבי העתיד, ולגבי מה שקורה עם פרוץ מלחמת העולם השנייה. הדוגמאות האלה שאני מזכיר ככה דרך אגב, הם כאילוסטרציה למה שקרה בספרות יידיש בשתי מלחמות העולם, לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. ואני אביא דוגמאות קונקרטיות ליצירות ספרות של סופרי יידיש, איפה יש נבואה שחורה, כפי שאורי צבי גרינברג קרא לה, על הקטסטרופה שתרד על היהודים בפולין ובאירופה, והקטסטרופה היא כיליון של יהודי אירופה. כאשר אורי צבי גרינברג. את זה אני זוכרת, כשאמרתי שאני זוכרת. כן, אני הנחתי שזה מה את אורי צבי גרינברג, כן. כאשר אורי צבי גרינברג
כן. פרסם ב-1923, 16 שנים לפני פרוץ המלחמה. הוא פרסם בכתבת מודרניסטי שלו בשם אלבטרוס. הוא פרסם פואמה בשם אין מלכוס פון ציילם, במלכות הצלב. כן. מכיוון שזו הייתה חוברת מודרניסטית, הפואמה מסודרת מבחינה גרפית בצורת צלב. השורות השיריות מסודרות כך, שכשמסתכלים על הטקסט ממרחק של יותר מ-30 סנטימטר, רואים צלב, שבנוי על ידי השורות של הפואמה. לפואמה הזאת, אורי צבי גרינברג ב-1923, כן? הוא התייחס אליה בתוך הפואמה, לנבואה השחורה, על כיליון כל יהודי אירופה, ובתוך הפואמה, התמונות הם האימג'ים, כן? הם בין היתר של יהודים התלויים ביערות פולין וביערות אירופה, כל היהודים. עכשיו השאלה היא, מה זאת התופעה הזאת, שסופר יידיש, ולמעשה היו כמה וכמה, לא רק אחד, 16 שנה לפני פרוץ המלחמה והתפרצות הנאצים והשואה, כותב דבר שהוא ללא ספק נבואת לב, התרמה של השואה, מה שהנוצרים קוראים פרפיגורציה, הוא מתאר לעצמו דברים שעוד לא קרו ולא נבראו, אשר אחר כך, אחרי שנים, הם מתממשים, ולא רק בפואמה אין מלכוס פון ציילם, גם באותן תקופות של שנות ה-20, יש לו כמה טקסטים המדברים באותו הכיוון. דרך אגב, אורי צבי גרינברג הגיע לארץ ישראל. אני לא זוכר בדיוק מתי, אבל אחרי הפואמה הזאת, אחרי 23, הוא עלה לארץ ישראל, אבל לקראת סוף שנות ה-30 הוא חזר לאירופה כדי לערוך כתבת ביידיש, כתבת ספרותי ביידיש. יחיאל, אני העליתי בשאר כמה דברים על הפואמה הזאת. לקרוא אותם? לא, אם את יכולה להעלות את הפואמה. את הפואמה כולה אני לא יכולה, אבל חלק ממנה, וזה בעברית. זה ממש כמה שורות. כן, פרסמו תרגום לא מזמן. בסדר, את יכולה להביא ציטוטים כדי לחזק את הנקודה הזאת. כן. בבקשה. כן, וכך כתב בין היתר. תגידי רק מהו המקור שלה? כתוב כאן היסטוריה גדולה, דוד ינון, זה נראה לי משהו שמישהו פרסם בפייסבוק, נראה לי. אוקיי, נשמע. וכך כתב בין היתר, אך אני אגידכם נבואה, הנבואה השחורה, מעמקיה פה יעל עמוד הענן, כשהגז המראי כבר יחדור אל תוך היכלות, ולפתע פה ביידיש יזדעקו האיקונות, ואתלה על ענפי העצים את מתי ערומים, אשאירם בהפקר,
ירכבו לעיני מזלות שהולכים בשמיים. 10 יוותרו יהודים של פצעים, שריד הפלטה של דמים, כדי להראות שהייתה כאן אומה על ארץ הדווי של נוצרים. כן. זהו. כן. מה שחבל לי, זה שאין לנו הטקסט ביידיש כרגע. יכול להיות שבעתיד אולי נביא את הטקסט ונקרא אותו, מפני שהוא הרבה יותר חזק, והרבה יותר נגיש מבחינת המסר שלו, ב-1923, מאשר התרגום לעברית. התרגום לעברית קצת מבחינתי מרחיקה את המסר. אבל טוב שציטטת כמה שורות, זה בדיוק ברוח של מה שאני אמרתי. כן. עכשיו, אורי צבי גרינברג, הפואמה היא פואמה ארוכה מאוד, ואורי צבי גרינברג מזכיר בתוך הפואמה אירועים היסטוריים שקראו איתו בזמן מלחמת העולם הראשונה. כן? והוא מזכיר שם בתוך הפואמה, השם של החודש נובמבר חוזר, אם אני זוכר, שזה נובמבר, והוא אומר נובמבר, אבל הוא לא מפרט. עכשיו, במחקר אנחנו יודעים שמאחורי המילה נובמבר, האזכור הכואב של נובמבר, ישנו אותו אירוע שכאשר אורי צבי גרינברג חזר כחייל מלהיות חייל בצבא, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הגרמנים העמידו את היהודים בעיר שלו אל הקיר, ובכל יהודי עשירי ירו, והוא היה ביניהם, לא בין הירועים אלא בין אלה שלמדו אל הקיר. זאת אומרת, יש כאן, הפואמה הזאת מבוססת לא רק על איזה נבואה תיאורטית, אלא על עניינים שאורי צבי גרינברג חווה בעצמו ובגופו. נדמה לי שזה היה בלמברג, אם אני לא טועה. עכשיו, אורי צבי גרינברג הוא לא היחיד, אני יכול לחזור עוד אחורה, אם כי כאן יש ויכוח, פולמוס. האם זה נוגע לנבואת הלב לגבי העתיד? ואני חוזר אחורה להילל צייטלין, האבא של אהרון צייטלין, שהוא כתב אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא כתב על מה שצפוי ליהודים באירופה בעתיד. ובין היתר, יש מקום לדעתי לראות במה שהוא כתב, גם ניסיון של לתאר לעצמו מהו העתיד הצפוי ליהודי אירופה, וזה הוא כתב אפילו בימי מלחמת העולם הראשונה, לא אחרי, אלא בימי מלחמת העולם הראשונה, ועל זה החוקרים חלוקים, הם אומרים, זה מתכוון לעולם מלחמת העולם הראשונה, ולא לגבי העתיד וכו', לא ניכנס כרגע לזה. אבל אם הזכרנו את הילל צייטלין, אנחנו צריכים להזכיר רומן שאהרון צייטלין בנו כתב בפולין בשנות ה-30, במחצית הראשונה, שהתחיל לכתוב במחצית הראשונה של שנות ה-30, רומן שעד היום, אם אני לא טועה, לא פורסם בעברית, אלא רק ביידיש,
והגיע הזמן בהחלט לפרסם את זה בתרגום, מכיוון שזהו רומן בשם ברננדיקה ארד, אדמה בוערת, והרומן קשור לארץ ישראל, והוא מבוסס על שני דברים. קודם כל, ביקורו של אהרון צייטלין וחייו פה בארץ במשך 9 חודשים, בסוף שנות ה-20 וראשית שנות ה-30, ושנית, על קריאה שאהרון צייטלין קרא לגבי מה שקרה פה בארץ עם פרשת נילי. כן? נצח ישראל לא ישקר, אהרון אהרונסון והמחתרת היהודית שעזרה לאנגלים, ובתוך הרומן הזה יש קטעים, ושוב אני כרגע לא יכול להביא את הציטוט המדויק, ששם אפשר לראות תמונת עתיד לגבי כיליון עבור יהודי אירופה. ואני אביא עוד דוגמה, יש עוד הרבה. יצחק כצנלסון, המקונן על השואה שחי בגטו ורשה, ואחר כך במחנה ויטל בצפון צרפת, ונרצח עם אחד מבניו באושוויץ. ב-1936 הוא כותב שיר שהכותרת שלו היא ידעתי. וכל השיר מחלק בין אתם ואנחנו. 36, אתם זה הגרמנים, אנחנו זה היהודים, כל בית מתחיל אתם, כן? תהרגו אותנו עד אחד, אנחנו, כל תמונת העתיד הזאת ב-36 באה לביטוי מאוד מתומצת ושירי, אפילו מחורז, בשיר הזה ידעתי, שפורסם באחד משלושת הכרכים של כל שירתו של כצנלסון, מהדורה שהופיעה ב-1938, לפני פרוץ המלחמה, ויש תאריך, והמהדורה הזאת היא מאוד נדירה, כי ב-38 זה היה לקראת פרוץ המלחמה, לא נותרו הרבה עותקים של המהדורה הזאת של כל שירי כצנלסון בעברית. אבל לפני זה, יצחק כצנלסון פרסם מאמרים בעיתונות יידיש. ובמאמרים האלה, ב-35, במאמרים האלה, הוא בהחלט כותב על התרמת שואה של יהודי מזרח אירופה. ואפשר להביא עוד ועוד דוגמאות של סופרים נוספים. כל מה שאני רוצה לסכם לגבי הדוגמאות האלה, הוא להגיד שהייתה תחושה בספרות יידיש, שמתקרבת קטסטרופה של כיליון של העם היושב בפולין ובאירופה בכלל. וכדי לחזק עוד יותר את הסיכום הזה, הכל כך כללי, אני אזכיר לא פחות ולא יותר בעניין הזה, מאשר את חיים נחמן ביאליק. ועניין התרמת השואה בכתביו ובאיגרותיו.
ביום שישי שעבר הופיע בארץ מאמר מאיר עיניים של פרופסור ניצה בן דוב מאוניברסיטת חיפה. מישהו ראה את זה? אתם קוראים את הארץ? אני קורא את הארץ, כן. לא, אני לא. אוקיי. אם לא זרקתם אותו לפח אשפה עדיין, תחפשו את המאמר של ניצה בן דוב על הספר לחיים נחמן ביאליק פנים רבות. מי חיבר את הספר? בין 560 עמודים, אם אני זוכר, לא אחר מאשר מי שמנהל את בית ביאליק בתל אביב, שמואל אבנרי. למה אני אומר שזה חשוב לזכור את זה ולראות את הספר? אני אהיה מהראשונים שילך לקרוא אותו. מכיוון שבית ביאליק, כפי שאתם ודאי יודעים, זהו בית שביאליק בנה, ובתוך הבית הזה עצור באלף ארכיונו של ביאליק, ארכיון גדול ועצום, מכיוון שביאליק אחרי שהוא עלה לארץ ב-1924, עד ליום מותו 10 שנים אחר כך, ב-34, אומר מי שאומר, לא זכרתי עכשיו, ציטטו במאמר הזה, מי שאמר שביאליק למעשה היה ראש העיר האינטלקטואלי של תל אביב. אין תחום בחיי העיר תל אביב שבין 1924 ל-34, אותם 10 שנים, שביאליק לא היה מעורב בו. גם ספרות, גם חיי ציבור, גם חיי תרבות וכולי. סליחה פרופסור, יש שואל לביאליק. מה השאלה? I heard Bialik spoke in the Ashkenazi Hebrew dialect, not the Sephardi, I mean the poems. Can you explain me, because I'm not in subject, why he was Ashkenazi, not the Sephardic for the language? טוב, אני אתן לך תשובה קצרה, כי אני רוצה להמשיך את הקו שהתחלתי, אבל זה מאוד פשוט. ביאליק למד בישיבת וולוז'ין, הוא היה בחור ישיבה, כן? ובוולוז'ין במאה ה-19, כן? זה לא ארץ ישראל, ההיגוי היה היגוי אשכנזי, כן? וכאשר פה בארץ הוחלט שמדברים עברית בהיגוי הספרדי ולא אשכנזי, זו הייתה החלטה שהשפיעה, אבל שירתו נכתבה בהיגוי אשכנזי. שלום רב שובך ציפורי נחמדה, מארצו ישחום אל חלונים, איך זה ממשיך שם? אל קולך, כן? מנפשי קלטה. כן, קולך כי ערב, מנפשי קלטה וכולי וכולי. ההחלטה הייתה בארץ, אבל מי שרוצה להרגיש את המוזיקה בשירים של ביאליק צריך לקרוא את זה בהיגוי אשכנזי. אבל עכשיו אני רוצה לחזור לעיקר לגבי ביאליק ועניין התרמת שואה. תראו, בית ביאליק שנים רבות נוהל על ידי מר משה אונגרפלד, רווק בנעלי בית עם אף אדום, שעשה מבית ביאליק את ביתו, אבל לא רק את ביתו, הוא היה שם מבוקר עד ערב, אלא הוא ניקס לעצמו, הוא כאילו חשב שזה רכושו הפרטי,
למה אני אומר את זה? מפני שמר משה אונגרפלד, שניהל את בית ביאליק במשך שנים, הוא גם חשב שיש לו הזכות לא לתת גישה לאף אחד מהחוקרים לארכיון של ביאליק. ויש חלקים של הארכיון של ביאליק שרק אחרי שמר משה אונגרפלד נפטר, ואחרי שכמה שנים אחר כך היה עוד מישהו ניהל, ואחר כך בא שמואל אבנרי, רק אז התגלו מכתבים וחומר ארכיוני וכתבי יד שאף אחד לא ידע עליהם. עכשיו, במשך שנים, מר שמואל אבנרי פרסם על סמך הארכיון של ביאליק מאמרים בעיתון הארץ. חלק מהמאמרים האלה נכנסו לספר הזה שהופיע עכשיו במחברותו, שפרופסור ניצה בן דב כותבת עליו. עכשיו, אני בזמנו קראתי כמה מן המאמרים של שמואל אבנרי בעיתון הארץ, והשתמשתי במה שהוא כתב, והוא כתב, כמו שאני אומר, על סמך מכתבים של ביאליק וחומר ארכיוני, השתמשתי במה שהוא כתב, כאשר פרסמתי ספר, נדמה לי שזה היה ב-2015, ספר בשם טקסטים מספרות יידיש לביצוע תיאטרלי. בין היתר, פרסמתי בספר הזה פואמה של ביאליק ביידיש, שאיננה בעברית, בשם דוס לצטה וורט. זוהי פואמה שהוא כתב, אתם יודעים, שביאליק כתב שירים ביידיש, לא מעט, אבל זה פחות ידוע. הפואמה הזאת, דוס לצטה וורט, אם אני זוכר, פורסמה בדפוס בראשית המאה ה-20, ואני לא טועה, 1901. וכבר בפואמה הזאת ניתן לראות, כן, בדוס לצטה וורט, בתת כותרת, ביאליק כותב בסוגריים, מתחת לכותרת של השיר, נביש, בסגנון נבואי, כן? נביש, כמו שפרס כתב חסידיש בסגנון חסידי, ביאליק אמר, דוס לצטה וורט, המילה האחרונה, בסגנון נבואי, זאת אומרת, לגבי העתיד. עכשיו, כל הטקסטים שאני הכנסתי לספר הזה, טקסטים מספרות יידיש לביצוע תיאטרלי, כן? זה מונולוגים. ואני כתבתי מבוא של 2-3 עמודים לכל אחד מהטקסטים של סופרי יידיש. וגם כתבתי מבוא לטקסט הזה, דוס לצטה וורט של ביאליק. ובמבוא הזה, אני שוב לא אביא אותו עכשיו, כי אנחנו אמורים לקרוא משהו אחר. אבל במבוא הזה, אני הסתמכתי על שמואל אבנרי, ואני בטוח שהמאמר הזה שהוא כתב על ביאליק, נמצא בספר הזה שהוא פרסם עכשיו. ושמואל אבנרי לא מזכיר את דוס לצטה וורט כתמונת עתיד, כנבואת הלב לגבי גורלו של העם היהודי,
אבל הוא כן מזכיר מכתבים שביאליק כתב לבני דורו, איפה שהוא אומר במפורש, ב-1904, כשהוא עלה לארץ, הוא כותב לידידים שלו, אסור לכם להישאר באירופה. אתם חייבים לעלות לארץ, מפני והוא משתמש במילה התנ"כית, אבל הוא מתכוון למה שיקרה בעתיד, מפני ששואה מתרגשת לבוא על היהודים באירופה. האם מישהו שמע דבר כזה שביאליק אי פעם כתב? לא. זהו. אז שמואל אבנרי בשבילי היה הראשון שגילה לי מתוך מכתבים של ביאליק, ומכתבים של ביאליק קיימים מזמן, אפשר, כל אחד יכול לראות אותם. והוא ממשיך ומביא עוד חומרים, איפה שהוא מראה שעלייתו של חיים נחמן ביאליק לארץ ישראל נבעה מתוך חשש ותמונת עתיד שבאירופה לא יישארו יהודים. טוב. הצטרפו אלינו יהודית ואפרים, אורח מכובד. אפרים, שלום אפרים. שלום אפרים. שלום יהודית. סליחה, אם יהודית הצטרפה, אז אני החסרתי משפט, כי חיכיתי שהיא תבוא, והתכוננתי בזה להתחיל את ההקלטה את הפגישה של היום, אז אני כאילו חוזר אחורה, אבל זה יעזור לנו להגיע לפיינר. יהודית באחד הימים, אני מקווה שהיא זוכרת, כאשר אמרנו שבעתיד נקרא את המבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו, היא אמרה ככה, אני מאוד מעוניינת לדעת איך אנשים חשבו והרגישו אז בשנות ה-30 לגבי קטסטרופה של כיליון העם היהודי באירופה. אני צודק יהודית? כן. כן. אוקיי. צודק. אז עד שאת בת, אני מסכם בקיצור נמרץ, הבאתי 4, 5, 6 דוגמאות מתוך סופרים וספרות יידיש, ולא ספרות יידיש, גם מספרות עברית, על כך שהייתה במחצית הראשונה, ואפילו החל מימי מלחמת העולם הראשונה, וגם ב-1923, וגם ב-1924, וגם בראשית שנות ה-30, היה אצל היהודים, דרך ספרות יידיש וספרות עברית, נבואת הלב על קטסטרופה שתביא כיליון על העם באירופה. הבאתי את הדוגמאות, וכל זה כמבוא למה שפיינר כותב, במבוא לספר שיריו ב-31. תודה רבה. אז עכשיו אנחנו ניגשים לפיינר. מכיוון שאדם לא שם לב שהיום יש לו פגישה פדגוגית בבית הספר, אז הוא ביקש מבלה להיות אחראי על מה שקורה פה, והשאלה, האם אנחנו נצליח, אם לא נצליח זה לא נורא, אבל האם אנחנו נצליח לעשות את הדבר הבא. לפני שאנחנו קוראים את המבוא של פיינר
לספר שיריו 22, אני רוצה, אם אפשר, עוד מעט אגיד איך, לאתר מהו הטקסט הקצר שיהיה כתוב בכריכה האחורית של הספר של דוקטור מוניק דהן, שמו של הספר, הפסיידונים קצטניק והאחר. בכריכה האחורית שאנחנו עכשיו מייצבים אותה וכתבנו לא מזמן את הטקסט, זה עוד לא, הספר עוד לא נתפס, אבל הוא קרוב להופיע עוד חודשיים. היום אני העליתי את הטקסט הזה בפייסבוק של מפעל דוב סדן. מישהו... אפשר, כן, אני ראיתי, אפשר לקנות? לא לקנות, הספר עוד לא הופיע. אני מבקש מבלה להיכנס לפייסבוק של מפעל דוב סדן, אם זה לא ייקח יותר מדי זמן. רגע, אני מנסה. מנסה לראות את הפוסט שלפני 5 שעות העלינו, ושם יש פשוט, כאשר הספר יופיע, ומישהו ירים אותו, יסתכל על הכריכה האחורית, הוא יקרא את הטקסט הזה, על מה מדובר בספר של מוניק דהן, ומה הקשר בין פיינר לקצטניק. אם נצליח לקרוא את זה, זה 18 שורות. אחרי זה נתחיל לקרוא את המבוא. זה לפי פייסבוק. דהן עם א' או בלי א'? אני חושב שכתבו את זה ד' ה' נ', אבל אם תחפשי פייסבוק מפעל דוב סדן, הפוסט האחרון, אולי עוד מישהו יכול לנסות. רגע. אני פשוט בכריכה האחורית ניסינו לתת, איך שאומרים באנגלית, in a nutshell, בקליפת אגוז, בתמצית גמורה, את התוכן של הספר של מוניק דהן על משמעות הפסיידונים קצטניק והיחס אל האחר. עכשיו, אתם ודאי יודעים שאחד הדברים הקשים ביותר זה לתמצת ספר שלם ב-18 שורות. כן? אני חושב שהצלחנו, ובעיקר הצלחנו... זה קצת איטי כאן. כן, בעיקר הצלחנו לדעתי, מכיוון שכולם יודעים מי זה קצטניק. כולם שמעו את השם. אף אחד לא שמע את השם יחיאל פיינר. אבל זה אותו איש. אז השאלה היא, אם זה אותו איש, אז מה הקשר בין יחיאל פיינר לקצטניק? בספר של מוניק דהן, מדובר רק על כתבי קצטניק על השואה. ובכל זאת, בכריכה האחורית, לדעתי, הצלחנו לבצע את מה שקוראים שיא המהירות. אתם יודעים מה זה שיא המהירות? מישהו שמע איך מגדירים מה זה שיא המהירות? תגידו לא, כי אני לא חושב שאתם מכירים. אוקיי, השיא המהירות, ההגדרה היא להספיק לסגור מגירה על מפתח, ובו בזמן לזרוק את המפתח בפנים. זה שיא המהירות. עכשיו, למה אני אומר את זה לגבי הספר של מוניק, לגבי הכריכה האחורית? מכיוון
אי אפשר לדבר על קצטניק בלי לדבר... עולה לי רק החוש השביעי, לא עולה לי. מה לא עולה? רגע, איפה את? את בפייסבוק של מפעל דוב סדן? אולי אפרים יכול לעזור. עולה לי הספר, עולה לי שלך, החוש השביעי. לא, השאלה אם את נכנסת לפייסבוק של מפעל דוב סדן. חיפושים שלי, אתם שותפים למאמצים? לא, אני שואל, כתבת פייסבוק מפעל דוב סדן? כן, כן, כן. ומה קיבלת? עלה ספר החוש השביעי. עכשיו אני הקלדתי מוניק דהן, וזה מחפש את זה בעצלתיים. כן. לא, את צריכה להקליד אולי הפסיידונים קצטניק ואח, כן? עלה משהו? לא עלה? לא. טוב, אז אם ככה, אני אגיד בעל פה, לא נוכל לקרוא את הטקסט, אבל אני אסביר מה יש בכריכה האחורית. אמרתי שהשם קצטניק ידוע, לפחות השם לכולם, אבל לא יודעים שיחיאל פיינר זה אותו איש. עכשיו, גם בספר של דוקטור מוניק דהן, היא לא יכולה כחוקרת לדבר על קצטניק בלי להזכיר את יחיאל פיינר. ואכן, בספר שלה, שאותו אני מכיר וקראתי ועזרתי לה לחבר מפתח שמות ועניינים, ולכן היינו צריכים לקרוא את כל הספר. בספר שלה, במסגרת המחקר שלה על הביוגרפיה של קצטניק, יש לה פרק שעוסק בביוגרפיה של יחיאל פיינר וכתביו ביידיש בין שתי מלחמות העולם. אבל מכיוון שהספר שלה, מרכזו של המחקר, זה כתבי קצטניק על השואה, אז המוקד זה לא יחיאל פיינר וכתביו בין שתי מלחמות העולם ביידיש, אלא כתביו על השואה. ובכריכה האחורית חשבנו, כאשר ביחד עם מוניק דהן ניסחנו את הכריכה האחורית, שכאשר יבוא מישהו כשהספר יודפס וירים אותו ויסתכל אחורה על מה מדבר הספר, חשבנו שחייבים את 18 השורות האלה לכתוב כך, שהקורא התמים שלא שמע על פיינר, כי אף אחד כמעט לא כתב על פיינר, שהקורא התמים יקרא בכריכה האחורית משהו שיבהיר לו שזה אותו אדם. ולכן בכריכה האחורית, בקליפת אגוז, הוזכר שיחיאל פיינר, או יותר נכון שקצטניק, הוא יחיאל פיינר מלפני מלחמת העולם השנייה, אשר היה משורר וסופר ועיתונאי בעיתונות יידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם, כן? ועוד נאמר שם בשורות הספורות האלה, שהספר הזה של מוניק דהן, זה רק הכרך הראשון בפרויקט רחב יותר, אשר בעתיד הכרך השני יהיה מוקדש כולו לכתביו של יחיאל פיינר ביידיש ובעברית,
בפולין בשתי מלחמות העולם. ועכשיו אנחנו ניגש למבוא, שבגללו אני אמרתי כל מה שאמרתי עד עכשיו. השעה 6:55. כן, כל מה שאמרתי עד עכשיו, וכמעט שעה דיברתי, אני לא חושב שזה היה מיותר, שהרי העניין יוקלט, אבל אני מזכיר לכם, שכשאני ביקשתי לפני 3-4 פגישות, אולי 5, שלפני שנגיע לקרוא את המבוא של יחיאל פיינר, תקראו מאמר שמוניק דהן ואני פרסמנו באקדמיה אדו על המבוא של יחיאל פיינר. אני מבין שבינתיים היו פגישות, דיברנו על דברים אחרים, ובקשתי לא חזרתי עליה בתוקף מספיק, אבל אני מבקש, זה עדיין לא מאוחר. לפגישה הבאה זה יעזור, כשנהיה כבר באמצע הקריאה, שתיכנסו לאקדמיה אדו, אתם יודעים, בלועזית, אקדמיה נקודה אדו, אדו של education, אי קטן כנראה דיו, אקדמיה בלועזית נקודה אדו, ושם יש מאמר יחיאל שיינטוך ומוניק דהן, על המבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו. המאמר הזה לא עוסק רק בניתוח הטקסט של המבוא, הוא עוסק בכל ההיסטוריה, מדוע יחיאל פיינר שרף כל עותק שפגש בדרכו במשך שנים, כל עותק שהוא פגש של 22, הספר שירים מ-31, כל עותק שהוא פגש, או שהוא שרף או שהוא השחית, ורצה להעלים בעין. זה יעזור להבין את הרקע למה שפיינר כתב. ועכשיו אנחנו נתחיל. השאלה אם אפרים קיבל מאדם את המבוא. מה אתה אומר, אפרים? אפרים יצא כבר, הוא יכול היה להצטרף רק לחלק מהשיעור. אוקיי. בסדר. אז לכולכם יש הטקסט מול העיניים? בלה? אני מקווה שכן. יש לכולם? כן. אפשר קצת... קודם לא חלתי, I didn't receive it by the email, just I have now, like first time. Okay. I will send it to you, Anna. Because it was empty, his mail was empty. He forgot to put the text. I will send it to you later. תודה. זה האותיות מספיק גדולות, רואים מספיק טוב? כן, כן, כן. אנחנו נתחיל. שלמה בא היום? לא, אני רואה שהוא לא בא. הוא עבור היום, לא יודע למה הוא לא בא. אז אנחנו נתחיל. עכשיו, מכיוון שהטקסט הזה של יחיאל פיינר הוא לא טקסט קל, אנחנו לא ניתן להשתמש בו כתרגיל בקריאה, ולכן אני אבקש מבלה להתחיל לקרוא, אבל מכיוון שזהו טקסט שהוא בסגנון האקספרסיוניזם היהודי ביידיש, אז קוראים, זה לא פרוזה רגילה, אז קוראים לא יותר מעד נקודה ולפעמים פחות. בבקשה, בלה. Okay. יש כותרת? כן, יש כותרת, המבוא לצוויון צוונציק. צוונציק, יחיאל פיינר. אוקיי. Jeder Dichter
Jeder Dichter ist ein שליח ציבור, עד פה. offenheiligen, אוקיי, אני יודע את ההמשך, אבל ידר דיכטר כן. איז השליח ציבור. תתרגמי ואנחנו נעשה קומנטר על זה. כן. כל סופר הוא שליח ציבור. יפה. כן, שליח ציבור. כן, רק... כל מיני... עד פה. השאלה, לא שאלה, הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, אסור לכם לשכוח כשקוראים את יחיאל פיינר, שיש לנו עסק עם בחור ישיבה בעבר, נציג צעירי פועלי אגודת ישראל בפולין, זאת אומרת, גם בחור ישיבה לשעבר, גם פעיל תרבותי של צעירי אגודת ישראל, אדם הספוג בעולמה של תורה, בן תורה. ולכן, כאשר יחיאל פיינר אומר, ידר דיכטר, כל משורר, דיכטר כאן זה לא סתם סופר אלא משורר, איז השליח ציבור, אנחנו צריכים לחשוב שהמילה שליח ציבור, זה לא מקרה שזה נאמר בעברית, מכיוון שמי הוא שליח ציבור ביהדות? כן? אחד מכלי הקודש. איזה אחד מכלי הקודש? חזן, מי שמוביל את התפילה. בדיוק. חזרת אדם? עכשיו, כן. אוקיי. בורך אבא. כן, אז בדיוק, שליח ציבור, אז אנחנו יודעים שהחזן הוא השליח ציבור. בבית הכנסת, בתפילת 18, כן, אז יש קטעים שכל הקהל אומר בשקט, ויש קטעים שהשליח ציבור חוזר בקול, כן, בשם כל הציבור, ולזה מתכוון יחיאל פיינר. בלה, תמשיכי. את יכולה להתחיל עוד פעם ועם ההמשך. ist ein שליח ציבור, offenheiligen bar von שירה. אוקיי, אז מה אומר לנו כאן פיינר? שאז, כאשר הדבר הזה נכתב, אמנם זה מופיע בספר שהופיע ב-1931, אם אני לא טועה באפריל 31, אבל אני מניח שזה לא נכתב בדיוק באפריל 31, ועוד מעט אני אסביר למה, אני מניח שטווח הזמן שדבר כזה נכתב, הוא בין סוף שנות ה-20, נגיד 1929, 30, התחלת 31. אז בתקופה הזאת, עדיין פיינר היה קשור לישיבת חכמי לובלין, ששם הוא למד, אבל בו בזמן הוא גם החל להתרחק ולדבר בשם צעירי אגודת ישראל, וזהותו התחילה להתייצב כזהותו של משורר. יש לנו עדות על הופעותיו כמשורר ב-1931 בלודג', בעיר לודג', וכותב על זה מר יהושע אייפשיץ, שאולי לא הזכרתי אותו אף פעם, אולי כן, אני לא זוכר. מר יהושע אייפשיץ נפטר בגיל 102, אם אני לא טועה, לפני כשנתיים, גיל 102. והוא היה
אז, ב-1931, הוא היה בחור בן 16, חבר בצעירי אגודת ישראל, מהצעירים ביותר, שנכח בהופעתו של פיינר, שבא בלודג' לקרוא משיריו, כנציג צעירי אגודת ישראל. וכותב מר יהושע אייבשיץ, שאותו אני הכרתי אישית, הוא כותב בספר זיכרונותיו, אנחנו ישבנו והופיע לפנינו יחיאל פיינר עם חתימת זקן וקרא משיריו. אנחנו לא אהבנו את זה. אנחנו התייחסנו, הוא אומר, אני מצטט בערך את מה שהוא אומר, ברוח מה שהוא אומר, אנחנו התייחסנו לזה, לשירים שהוא קרא עם חרוזים, כן? אנחנו אמרנו על השירים האלה, שטרם גרם מחמירלטניק. זה הוא מצטט. שטרם גרם, זאת אומרת, חרוז שמרוז, מחמירלטניק, תעשה לי בגד קיץ קל. הם אמרו את זה בזלזול, ועוד אומר יהושע אייבשיץ, לא אהבנו את הופעתו, ומחינו. איך מחינו? זרקנו, הוא אומר את זה ככה, זרקנו עליו מגבות לחות כמחאה. היו גם מרידות של צעירי אגודת ישראל נגד מישהו מבוגר מהם, אז הוא היה בערך 23, כן? 7 שנים יותר מהם, זה כבר נחשב לדור מבוגר. בשורה שבלה קראה, אנחנו רואים 2 דברים. כבר בשורה הראשונה, 2 חלקים. מצד אחד שליח ציבור, כמו שהחזן מתפלל בקול בשם כל הציבור, אז פיינר מציג את עצמו כמשורר, שהוא נוטל על עצמו את תפקיד החזן, אבל איפה? אפנהיליק ברק פון שירה, על ההר הקדוש של השירה. אנשים כמו יהושע אייבשיץ וחבריו הצעירים צוחקים מהשירה, שטרם גרם מחמירלטניק, ואילו פיינר מתייחס לשירתו, לזהותו כמשורר, כאילו הוא עומד על ההר הקדוש של השירה. כפי שאנחנו נראה בהמשך, על ההר הקדוש של השירה לא נמצאים רק יהודים, נמצאים גם משוררים של ספרות העולם. יש לנו כבר בשורה הראשונה הזאת, מה שאחר כך יהיה קו מאפיין של כל גישתו של יחיאל פיינר וחבריו מאגודת ישראל. היו לו באותה תקופה 2 חברים משוררים, חברי אגודת ישראל. אחד היה שמואל נדלר, שהיה קשור לישיבת חכמי לובלין של הרב שפירא, והשני היה אלימלך שטייר, שהיה לא רק משורר, אלא גם פעיל של אגודת ישראל בענייני תרבות. אלימלך שטייר נרצח על ידי הנאצים בגטו ורשה,
והשני, שמואל נדלר, באותה שנה, אם אני לא טועה, ב-31 אחרי שהופיע הספר של פיינר, ערק משורות אגודת ישראל, ובטלומצקט 13, המרכז של אגודת סופרי ועיתונאי יידיש בוורשה, הופיע הופעה פומבית והכריז שהוא עוזב את אגודת ישראל ועובר לקומוניסטים. ואחר כך הוא עזב את ורשה, התיישב בפריז ונרצח שם על ידי הנאצים. עכשיו, שלושת החברים האלה היו נפגשים במשך שנים כדי לקרוא שירה שכל אחד כתב אחד לשני. ובזיכרונות של יחיאל דינור, את הזיכרונות האלה על שלושת החברים הוא כתב הרבה אחרי מלחמת העולם השנייה, נדמה לי שאפילו בשנות ה-90 של המאה שעברה, הוא כתב זיכרונות על שלושת החברים האלה, עליו ועל השניים האחרים, ובזיכרונות האלה הוא מסביר לא מעט על החבורה הזאת של משוררי אגודת ישראל, והוא קורא להם מיר זיינן גוון המזומן, במילה הזאת. מה זה מעורר אצלכם אסוציאציה המזומן, רבותיי? יאיר, אדם, מה אנחנו עושים כיהודים מסיימים ארוחה? ברכת המזון? בדיוק. המזומן, הרי מבחינת ההלכה, הברכה על ברכת המזון, כשיש לפחות 3 גברים, זה המזומן. כן, ולכן, הזימון. סליחה, הזימון, כן, אבל ל3 קוראים המזומן. אנחנו רואים מההערות המעטות שאמרתי, שגם כאשר יחיאל פיינר מתחיל את המבוא לספר שיריו, הוא טובל במינוחים מסורתיים יהודיים, מפני שהוא, לא כמו שמואל נדלר, לא החליף את מחויבותו למקור מחשפתו, אבל הוא עשה אינטגרציה בין הכתיבה שלו כשירים, בין היותו משורר, עם תופעת כתיבת שירים בעולם הגדול הלא יהודי. פיינר רואה את עצמו, אבל לא רק הוא, גם אלימלך שטייר וגם שמואל נדלר, הם היו משוררי אגודת ישראל שלא הסתגרו בדלת אמות של המקורות שלהם. אלימלך שטייר הכיר טוב מאוד את הספרות הגרמנית הלא יהודית, ושמואל נדלר הכיר טוב מאוד את הספרות הצרפתית הלא יהודית. שלושתם היו זן שונה באגודת ישראל, זן של צעירים שנפתחו אל העולם, בלי להזניח את זהותם היהודית. בלה, עוד משפט. אוקיי. השעה 7:14. כן. Ist das ewige, groteske Gestalt von sein Zwiebe. עד פה.
מי זה ער, בלה? ידר דיכטר. נכון. כל משורר הוא די גרוטסקה גשטלט פון זיין סביבה. הוא הדמות הגרוטסקית הנצחית לא, של... למה? רגע, איפה כתוב נצחית? לא כתוב נצחית. אייביקה? אייביקה, לא שמתי לב. כן. איך זה ביידיש? אריז? אריז דוס אייביקה גרוטסקה גשטלט פון זיין סביבה. עוד יותר חשוב. תרגום, כן? הוא הדמות הגרוטסקית הנצחית של סביבתו. וואלה. זה כאילו נשמע משפט מפוצץ, אבל יש בו כיסוי. תגידו קומנטר מה אתם מבינים מזה, ועכשיו, אחר כך אני אגיד מה אני מבין מזה. בלה, את קראת, אז תהיה ראשונה, ואז... אני מנסה. הוא כאילו מייצג את הסביבה שלו, כדמות גרוטסקית נצחית, תמידית. לא הוא הדמות הגרוטסקית, אלא... פון זיין סביבה. כן, הוא הדמות הגרוטסקית, אבל לא בגלל שהוא גרוטסקי, אלא מכיוון שהוא שליח ציבור של סביבתו. זאת אומרת... אז הוא לא מייצג באיזושהי... כן, הוא מייצג, ודאי. מייצג, אוקיי. ודאי. אבל השאלה היא, האם הוא כשלעצמו כמשורר, בנוסף שהוא שליח ציבור, הוא גם גרוטסקי כולו, או שיש לו מה להגיד באופן עצמאי מעבר לסביבתו. זה אנחנו נראה בהמשך. יכול להיות אבל גם שזה ניגוד סמנטי בין שני המשפטים האלה. אגיד? מצד אחד הוא שליח הציבור על הר הקודש של שירה, שזה מושג נורא נשגב, הוא נשמע לי נורא כמו לונגינוס, והשירה היא משהו מאוד גבוה ויקר וקדוש. זה לא גרוטסקי, אתה צודק. ואז בצד השני יש את הליצן הזה שמייצג איזושהי סאטירה סביבתית עם הפעמונים על הכובע שלו, האייביקה גרוטסקה גשטלט פון זיין סביבה. כן. כלומר, הוא אומר, הוא גם זה וגם זה. כן, אבל נכון, יפה. אבל לא הייתי קורא לזה ליצן, אלא הגרוטסקה גשטלט. המילה גרוטסקי, בואו נתעכב, ואני לא סתם מתעכב, על הביטוי גרוטסקי. איך הייתם מגדירים מה זה דמות גרוטסקית? זה לא ליצנית. מגוחך. בדיוק. ברגע שאנחנו אומרים שדמות גרוטסקית היא דמות מגוחכת, אנחנו אומרים, נראה אם אתם מסכימים איתי, היא לא הדמות הרצויה של משורר. מה אתם אומרים? אני מסכים. יאיר, מה אתה אומר? אני מסכים עם זה. גרוטסקי, כן, זה משורר מגוחך, באמת, כמו שהיא אומרת, ולא הדמות הרצויה של משורר, זה לא הדמות המצופה של משורר. כן. עוד שורה, בלה. די in Heichen aufgeschossene und in Luften explosierte Rakete von der oder jener Umgebung. עד פה. אוקיי. מה שקראת עכשיו, הוא ממשיך להגיד מה זה המשורר. מה זה המשורר? תנסי לתרגם. המשורר הוא די in Heichen aufgeschossene und in Luften explosierte Rakete. טוב, עכשיו אתם מבינים, רגע, עכשיו אתם מבינים למה אני אומר שהניסוח שלו קצת מסובך. למה? מכיוון שיש לו הרבה אפיתטים, הרבה אדייקטיבים. המשפטים שלו ארוכים, וצריך קצת סבלנות. אז נתחיל קודם כל, כדי שלא נסתבך, בלה,
סליחה, דחיה עכשיו רקטה בזמן פה? רק רגע, בלה, כדי שלא נסתבך עם אדייקטיבים, קודם כל, מהו שם העצם? הסופר הוא מה? ערוף גשוסן אקספלוזירטה רקטה. רקטה, הוא רקטה. כן, הוא רקטה שמה קרה לה? ערוף גשוסן הוא אקספלוזירטה. שהיא נורתה באוויר והתפוצצה. אוקיי, זאת אומרת, בסדר, בא יחיאל פיינר ואומר, אני משורר שליח ציבור, כמו רקטה שנורתה אל הגבהים והתפוצצה. כן. הגבהים מעל לכדור הארץ, או מעל לשטח, מעל ומעבר לבני אדם. הגבהים זהו המקום איפה שנוגעים בדברים החשובים. והתפוצצה, זאת אומרת, המשורר, שליח ציבור, ברגע שהוא כותב שיר, זהו פיצוץ, זה לא איזה ייצוג שקט של הגרוטסקה של סביבתו. המשורר חורג מסביבתו, הוא חורג גם כי הוא רקטה, זאת אומרת, זה איזה דבר לא רגיל, שלא רואים אותו על גבי הארץ, זה איזה, היינו אומרים, דבר יוצא דופן, שמתעלה בגבהים. אוקיי. כמה זמן נשאר לנו? 9 דקות. 9 דקות. אוקיי, עוד משפט, בלה. פונדר אודר ינר אומגבונד. אומגבונד. מסביבה כזו. או אחרת. זאת אומרת, הרקטה... מסביבה כזו או אחרת. כן, מסביבה זו או אחרת. זאת אומרת, קודם הוא אמר... אומגבונג, אוקיי. כן, סביבה זו או אחרת. המשורר, כשליח ציבור, שמדבר בשם, או שהוא משקף את סביבתו, אז הוא כרקטה מסביבה כזאת או אחרת. וכאן מדובר לא על המשורר היהודי. כאן הוא מנסה, יחיאל פיינר, לתת הגדרה כוללת ביותר מה זאת שירה. אדם, אולי תמשיך עוד משפט? סליחה, מה זה אומגבונקט? אני לא יודע. סביבה. אומגבונק זה סביבה. surrounding, אנה. surrounding. כן? גם זה לתת, אומגם זה מסביב, כל מה שנותנים לך שתכיר מסביב. סביבה, surrounding. כן, אדם. פונדם אודר ינם שבט. תרגום. מהסביבה, פונדם? לא, פונדם אודר ינם שבט. המשורר הוא רקטה שנורתה לגבהים והתפוצצה מסביבה כזאת או אחרת, משבט כזה או אחר. שוב, כאן פיינר מנסה להגדיר מה זה משורר, בלי לדבר על משורר יהודי, אלא ניסיון של הגדרה תיאורטית. הלאה, אדם. ist eine Geburt von aufgeplatzte Reserven. תרגום. ist eine Geburt, הוא, Geburt זה מי זה הוא? מי זה הוא? כשאנחנו מתרגמים אצל פיינר, צריכים תמיד לזכור על מה מדברים. אז המשורר הוא הגבורט. גבורט תולדה? יפה. גבורט זאת אומרת משהו שנולד, אבל אתה אמרת יפה.
הוא תולדה. von aufgeplatzte Reserven, aufgeplatzte. כן. קודם שם העצם. רזרבן, רזרבות, כלומר? כן, הוא תולדה של רזרבות, של כנראה כוחות רזרביים, aufgeplatzte. לא, אין לי מושג. מי יכול לעזור? אני מחפשת. לא צריך לחפש. סיפרתי לכם בזמנו, כאשר הטרמווי בגטו ורשה היה עובר, כן, והקונדוקטור היה אומר את השם הגרמני של הכיכר, והיה אומר, היטלר פלאץ, היהודים אמרו אומן, מה זה אופגפלצטה? כן, נכון. כן, אופגפלצטה רזרב, המשורר הוא תולדה של רזרבות אנרגטיות, אני מוסיף, שהתפוצצו. זאת אומרת, הסביבה הגרוטסקית, כן, המשורר הוא שליח ציבור שלה, אבל הוא יותר מזה. הוא רקטה, והוא התפוצצות של רזרבות, של אנרגיות שלו, אבל לא של הסביבה. כאן הוא מתחיל להבדיל בין מהות המשורר, שאף על פי שהוא שליח ציבור, והוא בא מתוך סביבה מסוימת ומייצג אותה, יש לו משהו מיוחד משלו. הוא רקטה שעלתה לגבהים, והוא תולדה של אנרגיות שהתפוצצו. האנרגיות האלה לא קיימות בסביבה, הן קיימות במשורר עצמו. השעה 7:26. כן. כפי שאתם רואים, הטקסט הוא קצת מסובך, אבל הוא טקסט מאוד חשוב. ואני חושב שאתם בהחלט מסוגלים לאט לאט שנתקדם. כן? כן, כן, נכון, זה אינטרסנט. אוקיי. יש לנו עוד 4 דקות, אז סליחה. בבקשה, יאיר. פרופסור ישועל, התפוצצה, הצפועל מי? אני בעברית, פועל מפצצה. פצצה זה בומב, כן? התפוצצה, היא exploded. אוקיי. יאיר, משפט קצר, מילים קצרות, כן. פונשטומית, צקלוצתה, צקלולייתה, אני לא רואה טוב, אין שריגיה, אוי. טוב, אני הנחתי שהמילים כאן הם לא, זה לא מהטקסטים שקראנו עד עכשיו. בלה, אולי תנסי לקרוא את זה, את כמה מילים האלה, לפני שנסיים. בלה, לא... בלה שומעת? כן, כן, אבל זה בלה... כן, הייתי על מיוט, לא שמתי לב, כן. בלה, תנסי, כן. זה מילים לא פשוטות, תנסי 2-3 מילים לפני שנסיים. פונשטרומיק צחבלייטה אנרגיה. די, עד פה. אז הוא אומר, רזרבות שהתפוצצו. איזה מין רזרבות? פונשטרומיק צבלייטה אנרגיה. רזרבות של... איך אמרת? צחבלייטה. נכון, שמעתי. אז אנרגיות פון, מה שם העצם? אנרגיה. נכון. אז רזרבות של אנרגיה, איך הרזרבות האלה הם
שטרומיקה והם צחבלייטה. איך היית מתרגמת? סוערות ומעוננות. לא. שטרומיקה, זורמות, שטרום זה זרם, זורמות, צחבלייטה, חבליה זה גלים. גלים, חבלייטה, איך נגיד בעברית? כאשר הרבה גלים מתנפלים על החוף, צחבלייטה, זורמות וסוערות. בעברית אומרים מתנפצות, אבל זה לא רק לגלים, כן. כן, ומתנפצות, בסדר גמור. אז כפי שראינו היום, וכאן אנחנו נסיים, אבל נגיד, השפה היא כאילו מסובכת, אם אנחנו יורדים לשורש של כל מילה, את המילים האלה ראינו אולי כבר בטקסטים, אני מקווה שנתרגל, המבוא הוא מספיק חשוב כדי שנעשה את המאמץ. ואני מודה לכולכם. תודה רבה לך. יום שני, 5:45, נקשקש עד 6, ואז נמשיך. תודה רבה, פרופסור. תודה רבה. תודה לכם. תודה לכם. להתראות לכולם. זין גזון. שלום.